והמים היו פצצות מלאות חומר נפץ. הרבה לא היה נשאר מאיתנו. נסו לראות את המטוסים, נסו לראות את הפצצות בדרך והסתכלו על המטרות. לא שומע מחיאות כפיים. לא שומע מחיאות כפיים. זה 4 טון של חומר נפץ, הדבר הזה שסימן, המים האלה. תארו לכם מה היה נשאר מהשלדות האלה שנתקפו. מי ייתן והכוח האיכותי והממוקד הזה יישאר בצורה. את המופע האווירי הערב יחתום מופע אווירובטי של מטוס הסופה, ה-F-15I, שידגים את יכולת התמרון והעוצמה האדירה של המטוס. את המטוס מטייסת הנגב מטיס הערב רב סרן יוני, שהוא גם פה בבית ספר לטיסה מפקד טייסת נווטי קרב, יחד עם הנווט סרן איתי. טייסת הנגב ומטוס הסופה ה-F-16I.